אכזבה, אבל בכל זאת, פתאום מתאם קהילות האיראניות מטעם סוכנות, בתי דין רבניים, שריכז תיקי עגונות מסורבות גט וגיורים, יחד עם זאת, דרך הסוכנות שפעלתי ועשיתי לגבש את הקהילות האלה, בהשראתו של פרופסור נצר, לבנות שם בעצם פדרציה יהודית ולקדם בשלושה מהלכים, Israel Solidarity Campaign, הסברה ישראלית, סולידריות ישראלית ו-Woman and Family Empowerment, העצמה משפחה יהודית, ושלוש, הכשרת מנהיגות הצעירה, ולהביא מעל 2,250 סטודנטים לארץ בחינם, בבירת'רייט ותגלית, ולפתוח את הצוהר בפניהם, את היופייה של ארץ ישראל. אני לא יודע עד כמה בסופו של דבר המהלכים שעשינו, כשהצגנו בפני ההנהגה שם, שעד עכשיו דרך הניו יורק רק 65 מיליון דולר הגיעו, ואם לא כמה מיליונים נוספים דרך מקביט של נזריאן, ועוד כמה מיליונים נוספים של הפדריישנס, וחוץ מזה של הדסה וכולי, בתום 200 קהילות, אז אני אמור להיות אמון על כל מה שקורה שם, אבל להתוות את התקציבים האלה ל-second front line, שזה בעצם הנושא של איך שאנחנו מכנים הסברה ישראלית, זה עוד בחיתוליו, וחבל. אז אני צריכים פשוט ליצור את הרשתיות, לחזק ולתגבר את זה, ולדרוש מהצעירים היכן שהם נמצאים לחבור איתנו, ועל מנת לקדם באמת את ההסברה הישראלית, כמו שעשינו באוניברסיטאות, דרך הטינג'רס, עד למשפחות, יונג פרופשנלס, עד להנהגה שרוצה את המונופול לעצמה, ולא מוכנה לחלוק עם אחרים, אלא אם כן עולים על הגל של אחרים שיוצרים.